פרקטיק, פותחים חנות באיביי, שזה דבר מאוד פשוט. מסתכלים, חושבים מה יש בבית, מה יש דברים שיכולים לעניין אנשים לקנות אותם מכל מיני מקומות בעולם, ומצלמים אותם יפה, אפשר לצלם את זה עם טלפון סלולרי, בודקים כמה דברים עולים, כמה זה שווה, ומעלים אותם לאתר. איך זה היה נראה כשהתחלת, ובמה זה שונה היום? סליחה? איך זה היה נראה כשהתחלת, ובמה זה שונה היום? טוב, כשהתחלתי, באמת התחלתי אחרי שלא ידעתי מה זה eBay כמעט. וזה באמת לשבת ולצלם כל דבר, ולבדוק כמה זה שווה, ולהעלות אותו למחירה. אחרי שהוא נמכר זה לארוז אותו, ללכת לדואר, לחכות. היום כבר לא צריך לחכות, אפשר להזמין תור, אבל אז היה עוד לחכות. לקחת הביתה כל מיני מדבקות כדי שאפשר יהיה להדביק אותם בבית ולהגיע מוכן. גם זה היום לא צריך. הכל כבר eBay נותן לנו יחד עם הדואר אפשרות לעשות את זה מהבית. וזה לחכות לצ'יצ'ינג כשהדבר הזה נמכר. זה באמת דבר שבאיזשהו שלב בעלי אמר, די, תסגרי את האפליקציה, נמאס לי מהצ'יצ'ינגים. זה מתמהר אותי באמצע הלילה. בלי להיכנס יותר מדי לכיס, מה הדבר שהרווחת עליו הכי הרבה? הדבר שהרווחתי עליו הכי הרבה היה סט מאוד יפה של שני כלים עתיקים שבעלי קנה במשהו כמו 30-40 שקל בשוק פשפשים, ואני מכרתי אותם בכמה מאות דולר, 165 דולר. וואה, סוחרת ממולחת, דבי, לא סתם. זה היה סט מאוד מאוד יפה. חשבנו פעמיים, למכור או לא למכור, אבל אני מאוד שמחה. עכשיו, דיברת על זה קצת, אבל איזה כלים eBay נותן למי שמוכר ומשתמש בפלטפורמה שלו בשביל לזכור איך זה משפיע על עבודה שלך? אז הפלטפורמה של eBay כל הזמן משתפר. כשאני התחלתי, היה יותר קשה לדעת באמת מה נמכר, כמה אנשים באמת נכנסים לכל דף ואיך לשפר. היום יש באמת כלים בתוך הפלטפורמה שמאפשרים לדעת באמת בדיוק איזה אחוז אנשים מסתכלים על המוצרים שאני מעלה, איזה אחוז מהם נכנסים, איזה אחוז קונה. אני מקבלת הודעות מ-eBay על איך לשפר מוצר מסוים, דף מסוים. אני מקבלת הרבה מאוד אינפורמציה היום שמאפשר לי למכור יותר טוב. מי שעושה את זה טוב זה משהו שיכול להחליף די ג'וב, את העבודה היומיומית? אני חושבת שזה תלוי בכל אחד במה שהוא רוצה לעשות. יש אנשים שבשבילהם להרוויח עוד 1,000 שקל בחודש כדי שאפשר יהיה לצאת עם המשפחה לחופש פעם בשנה בחול, זה מספיק להם. ויש אנשים שרוצים שזה יחליף להם את הדי ג'וב ויותר, זה מה שאני התחלתי בשביל זה. זה אמור להחליף לי את הדי ג'וב. אז זה ייקח לי טיפה זמן, אבל בהחלט זה אפשרי. והחלום שלי זה באמת לטייל עם הלפטופ בכל העולם, אפילו עם הטלפון הסלולרי. הייתי לפני שנה בברזיל וניהלתי את כל העסק דרך הטלפון. משגע. אז להיות בכל מקום בעולם, לטייל וליהנות ושאיביי יממן לי את זה. עכשיו, בעולם האי-קומרס אנחנו יודעים איזה עולם של היצע וביקוש. איך את בעצם מקבלת את הידע שלך לגבי מה שאיביי יכולים להציע? אז יש דיבור, קודם כל, שאני מקבלת מאיביי. יש לאיביי ישראל אתר מאוד מושקע, שמתאים, נותן גם אינפורמציה לפי גם הרמת הבשלות של הבן אדם, אם זה אינפורמציה שמתאים לאנשים שרק מתחילים, אם זה למתקדמים, ויש שם הרבה מאוד עזרה. אני גם מקבלת עזרה מאיביי ישראל בכלל. והפלטפורמה, כמו שאני אומרת, היא נותנת המון דברים, ויש כל הזמן עוד אינפורמציה, ומקבלים מהם באמת את הכל. ולסיום, שאלה שאני כמעט תמיד שואל לסיום, והיא בטוח מטרידה את כל מי שיושב כאן, טיפ הכי חשוב שלך למי שרוצה למכור באיביי ולעשות את זה בגדול. אז באיביי צריך להבין אנשים הולכים לחנויות והם רוצים להרגיש בידיים מה באמת הולכים למכור. באיביי אין לנו, כאילו הם רואים את זה בתמונות, אז התמונות מאוד מאוד חשובות. תחשבו על דברים... את ראית למשל הבדל בין מוצר שלא הצלחת למכור אותו, החלפת לתמונה יותר טובה של אותו מוצר, נמכר בשניות? כמה שניות לא, אבל כן, בטח, זה אחד הדברים שאפשר.
צריך להבין שמי שבאמת רוצה לבנות עסק באי-ביי, זה עסק כמו כל דבר, זה דבר שצריך לעבוד בו. יש עליות, יש ירידות, צריך לקום על כל נפילה, וזה מאוד חשוב. זה לא שונה מכל דבר אחר, חוץ מזה שכל אחד יכול, ואפשר לעשות את זה מהבית. אני היום יושבת כל היום מול המחשב, אני אישית אוהבת את זה, ואפשר לעשות את זה מכל מקום בעולם, וכל אחד יכול. משגע. דבי, הרבה הרבה תודה שבאת ושוחחת איתנו. בבקשה, תודה רבה.